ذاكر المحامي النغروش. وقيتك يا مصطفى عشان دي سأل عنك عن جد طفلك يا بحمر وخدوده روي سيبر شتر مال بسيكولوجيا تואר שני בתל אביב עבודה קשה אבל הרבה סיפוק אז תמיד ידעת שאתה גיי אתה רוצה שאני אביא לך פיתה? אתה סיפרת עליי מישהו? בבית אף אחד לא יודע עליי אנחנו מרגישים מע בעד תקק מה קודש מתריח בהלבלד למה תערף אללה איך אתה חושב המשפחה שלך תגיב אם יגלו מה אתה עושה פה בלילות? אם יחשדו בך שאתה משת"פ? אתה חושב שאנחנו עושים טעות? לא מרגיש פה טעות. אמא. עזור לכם? מחפשים את נימר משראוי, הבנו שהוא גר כאן. זה מה שחסר לי עכשיו. פלסטיני מזדיין של המעלה הפסיד שמסתובב חופשי בתל אביב. חוץ ממך לא נשאר לי פה כלום. תעזור לי. עד כמה אתה באמת מכיר אותו? מה אתה מנסה להגיד? אתה לא יכול לשכוח איפה אתה חי.